חברים, שלום לכולכם, מקווה שכולכם בריאים והכל בסדר, כל אחד איפה שהוא נמצא בימים אלו. היום בתרגול אני רוצה שנעבור על כמה דברים, על כל מיני סכומים שונים שאפשר להפיק מהבינום של ניוטון, ואז איזה שהן מסקנות לעיקרון ההכלה וההדחה, שלא נראה לי שנציג היום, נציג את המסקנות, שזה פונקציית אוילר ותרגילים, ולחשב מספר של פונקציות על בין שתי קבוצות, וגם על זה נעשה איזשהו תרגיל או שניים. אז אני מזכיר, מתחיל ומזכיר מהבינום של ניוטון. זה דברים שכבר דיברנו עליהם בתרגול הראשון שני. הבינום של ניוטון אומר את הדבר היחסית פשוט הבא: אם אני רוצה להעלות סכום בחזקת n כלשהו, אני צריך לחשב x בk רץ מ-0 עד n, המקדם הבינומי, הצירופים, n מעל k, x בחזקת k, y בחזקת n פחות k. אפשר להפוך, לרשום x בחזקת n פחות k, y בחזקת k. הרי גם אפשר פה להחליף את הסדר, במקום x ודאי לרשום y ועוד x, אז זה לא באמת משנה. ובפרט, דוגמה אחת שכבר הרגשנו והבנו איך מגיעים אליה גם באותו התרגול: אם אני מציב במקום y 1, אני מקבל את הסכום הבא. סכום של x בחזקת k כפול המקדם הבינומי, n מעל k, שווה ל-x ועוד 1 בחזקת n. עשינו דוגמאות על זה, וגם מבחנים באותו התרגול, תרגול 1-2. מה שאני רוצה שנעשה היום זה להבין איך אפשר להפיק מהסכומים, מהנוסחה הזאת של הבינום של ניוטון, עוד כמה סכומים יותר מעניינים, וכמובן על כל סכום שנציג נפתור איזשהו תרגיל. זה כמובן המקום להעיר שאפשר לעשות אין סוף, כמו שיותר מנראית התהליכים שאנחנו עושים, אפשר לעשות את זה על אין קץ. אנחנו נעשה כמה דוגמאות ונבין מכאן שאפשר גם לעשות דברים נוספים. אז זה בעצם התזכורת שלנו. אז מהבינום של ניוטון אפשר לקבל נוסחאות לסכומים נוספים באמת מגוון דרכים. אנחנו היום נראה שוב, כמו שאמרתי, כמה. אז נתחיל מדבר ראשון, מהעובדה שאפשר לשנות פה טיפה את האינדקסים. כן, האינדקס שלנו k מתחיל מ-0, ואפשר להגיד שאנחנו מתחילים אותו מ-1 או מ-3 או מ-200, ולהבין מה זה אומר על הסכום שלנו בהתאם. אז אפשר להתחיל את הסכום מאיזשהו k שגדול יותר מ-0. למשל, ניתן לנו איזשהו מין ביטוי כזה: k שווה 1 עד n, n מעל k, x בחזקת k, y בחזקת n פחות k, או x בחזקת k, ואז זה בעצם מתאים לנוסחה הזאת. אז מה אנחנו יכולים בסיטואציה הזו לעשות? אז בואו נשים לב שהנוסחה המקורית של הבינון, שמתחילה באינדקס k שווה 0, מתארת סכום. נכון, בסכום כזה אני יכול, אם אני רוצה, לפתוח ולרשום את האיברים שלו מפורשות, כלומר להציב k שווה 0, להציב k שווה 1 וכן הלאה. אז אם אני מציב k שווה 0, יש לי פה n מעל 0, x בחזקת 0, y בחזקת n פחות 0. ועוד, אם אני מציב 1, יש לי n מעל 1, x בחזקת 1, y בחזקת n פחות 1 וכן הלאה. שוב, מה בעצם קרה אצלנו פה? פה הצבתי את המחובר k שווה 0, ופה הצבתי את שאר המחוברים. בעצם מה שרשום לי פה זה הסכום שמתחיל באחת ונגמר ב-n. ולכן, אם אני כבר רושם את המסקנה שלי פה בלוח הזה, אני קודם לכן צריך למחוק את הדברה, מה אנחנו מקבלים?
הסכום הזה נרושם בקצרה, בסדר? כי רץ מ-0 עד n בלי את כל המחוברים שווה לאיבר הזה ועוד הסכום שרץ מ-1. אז זה שווה לסכום שרץ מ-1 עד n ועוד האיבר הזה. עכשיו, למה שווה האיבר הזה? אם תבדקו לפי הנוסחאות שלנו, x בחזקת 0 זה 1, טוב, שזה גם נוסחה לא צריך, וגם n מעל 0 זה 1. אז זיהו בנוסחה של המקדם הבינומי עם העצרת במונה מכנה, ותראו שבאמת מקבלים בסך הכל 1. טוב, 1 כפול 1 כפול אני לא צריך לרשום, מי נשאר לי בסך הכל? y בחזקת n. במילים אחרות, האיבר הנוסף הוא y בחזקת n, ולכן אם אני במקום הסכום שרץ מ-k שווה מ-0 רושם את מה שהוא שווה לו באמת, שזה x ועוד y בחזקת n, ומעביר אגב את y בחזקת n, אני מקבל נוסחה לסכום שמתחיל מ-1. עכשיו, מכיוון שיש לי מקום, זה גם יותר מעניין, אני רשום שוב את האיברים מפורשות, n מעל k, x בחזקת k, y בחזקת n פחות k. זו הנוסחה שלי לסכום הזה. לא חייבים להבין מאיפה בדיוק הגענו אליה. מה שכן חשוב, לפחות בזמן התרגול שאנחנו עושים עכשיו, זה לזכור איך את הסכום הזה. זה המקום להעיל שני במבחנים, חוץ ממבחן אחד לפני שנתיים הייתה שאלה אחת, שאלות על סכומים כאלה לא הופיעו. כלומר, הופיעו שאלות כמו שעשינו בתרגול הקודם-קודם, בהקשר של סכומים של הבינום של ניוטון, שאלות של לקחת את הסכום ולשחק איתו, כמו שהתחלנו לעשות כאן, באמת כמעט ולא הופיעו, חוץ מאחת מתוך 8 פלוס מבחנים, אבל א' זה הופיע פעם אחת, לכן חוזרנו בבית, מתמטית זה מעניין, ויש זה גם במטלה, בטסט, אז אנחנו מתייחסים לזה גם פה. בפרט, מה קורה במקרה הספציפי שלנו ש-y זה 1? אז בפרט, אני רושם בסוגריים שמציבים y שווה 1, מקבלים בעצם את הנוסחה הבאה, למה שווה הסכום k רץ מ-1 עד n, n מעל k, x בחזקת k, y בחזקת n פחות k. שימו לב, הפעם k שוב רץ מ-1, זה שינוי ראשון שאנחנו מסתכלים עליו, לעומת הנוסחה המקורית שמתחילה ב-k שווה 0, ל-x ועוד 1 בחזקת n פחות 1, y זה 1. עכשיו, במקום לרשום 1 בחזקת n אני רושם 1, אנחנו יודעים שזה אותו הדבר. בואו נעשה על זה איזשהו תרגיל. אז תרגיל, חשבו את הסכום. את הסכום אני ארשום כבר בלוח הזה, אבל שימו לב, אמרתי אם אני מציב y שווה 1, אז y זה 1 ו-1 בחזקת משהו אני לא צריך לרשום, אז ברשותכם אני אמחק את זה, לא צריך לרשום 1 בחזקת משהו, ואני מקבל את הנוסחה, מקרה פרטי של הנוסחה הזאת, ש-y שווה 1, שוב, מקרה פרטי מאוד נפוץ, כבר בתרגול הקודם-קודם הצגנו אותו, וגם עכשיו אנחנו נתייחס אליו הרבה. אז תרגיל, חשבו את הסכום, בואו נעשה איזו דוגמה איזשהו סכום. משהו פה מהטסט הממוחשב. k רץ מ-1 עד n, n מעל k של 8 בחזקת k פחות 5 בחזקת k. בסדר, למה הדבר הזה שווה? אז קודם כל אני יכול לפתוח את זה לשני סכומים, נכון? סכום עם 8 פחות סכום עם 5. עכשיו, אנחנו הבנו למה שווה סכום כזה, נכון? אני מוסיף ל-x 1, מעלה אותו בחזקת n, ואז מידת הצורך מחסר את ה-1 הזה שלנו פה. אז בעצם מה יש לי כאן? יש לי כאן את הסכום, לא סכום, אני בואו נחשב את הסכום, מה הוא באמת שווה. יש לי כאן 8 ועוד 1 בחזקת n פחות 1, פחות 5 ועוד 1 בחזקת n פחות 1. כן, שוב, אם אנחנו רוצים אולי להבין מי זה מי מהנוסחה, בסכום הזה שלנו ה-x זה 8, ואז זה שווה לזה. בסכום הזה ה-x זה 5, ואז זה שווה לזה. מפה לשם בואו נסדר את מה שרשום פה.
8 ועוד 1 זה 9, פחות 1, פחות 5 ועוד 1 זה 6 בחזקת n, פחות פחות 1 זה ועוד 1. טוב, פחות 1 ועוד 1, ובוטלים אחד את השני, ואנחנו נשארים עם 9 בחזקת n פחות 6 בחזקת n. הבנו איך מגיעים לסכום שמתחיל מ-1 מהסכום שמתחיל עם 0. בעצם מה עשינו? מהסכום שמתחיל ב-0 הורדנו את האיבר הראשון. ולכן, אם אני רוצה למשל סכום שמתחיל מ-k שווה 2, אני צריך להוריד שני איברים. אם אני רוצה סכום שמתחיל מ-k שווה 5, אני צריך להוריד 5 איברים. וכן הלאה. בואו נרשום את זה ונדגים, לא עם דוגמה עד הסוף, אבל כן נראה איך המשחה מתקבלת. אז בעצם, שקרה באנגלית in bone, אנחנו הורדנו איבר אחד מהסכום. בעצם, כשהסכום התחיל מ-k שווה 1, הורדנו ממנו את האיבר הראשון. אז כך, באופן דומה, אם הסכום יתחיל מ-k שווה 2, נוריד ממנו את שני האיברים הראשונים. אם הסכום יתחיל ב-3, נוריד ממנו את שלושת האיברים הראשונים, וכן הלאה. נוריד את שלושת המוסקטרים, שלושת האיברים הראשונים וכיוצא בזה. בואו של ה-K שווה 2 נרשום דוגמה. למשל, נניח שאני רוצה את סכום של K שווה 2, אז הסכום K שווה 2, אם אני לוקח שנייה את הסכום, אז מה זה הסכום מ-0 עד n? זה הסכום של האיבר הראשון, k שווה 0, והאיבר השני, שזה k שווה 1, וכל השאר, מ-2 עד n. עכשיו, אם אנחנו רוצים גם להבין למה שווים האיברים האלה שלנו, אז את האיבר הזה עם 0, האמת שכבר הבנו, נכון? n מעל 0 אמרנו זה 1, x בחזקת 0 וואלה זה גם 1, y בחזקת n זה y בחזקת n. מה קורה באיבר השני? אז גם פה אפשר להציג x בחזקת 1 פשוט x, n מעל 1, תבדקו לפי הנוסחאות ותראו שבאמת זה שווה ל-n, ולכן בעצם אפשר להגיד שיש פה y בחזקת n ועוד n כפול x כפול y n פחות 1 ועוד הסכום שמתחיל ב-2, ולכן אם אני מעביר פה את האגפים, הסכום שמתחיל מ-2, אני ארשום הפעם מפורש, n מעל k x בחזקת k, y בחזקת n פחות k שווה לסכום המקורי שמתחיל ב-0 ולפי הבינום שווה ל-x ועוד y בחזקת n פחות שני האיברים האלה. אין לי מקום, אז אני אחד מהם ארשום מתחת, פחות yn פחות n x y בחזקת n פחות 1. ובפרט, אם אני רוצה להציב את y שווה 1, שזו הצבה, כמו שאנחנו כבר הבנו שאנחנו אוהבים לעשות, אז הסכום k רץ מ-2 עד n, n מעל k, x בחזקת k, שווה ל... זה x ועוד 1 בחזקת n, פחות 1 בחזקת n זה פחות 1, פחות, שוב, y שווה 1, n כפול x. רק קיבלנו פה איזושהי נוסחה לסכום שמתחיל ב-k שווה 2. זה אופן אחד שבו אפשר לשחק עם הבינום של ניוטון, זה להתחיל את הסכום ממקום אחר. עכשיו, לא התחילו פה מ-k שווה 200, אני לא אוריד ידנית 200 איברים, אבל להתחיל מ-k שווה 1, k שווה 2, אפילו k שווה 3 או 4, להוריד 3-4 איברים זה לגיטימי. אם רוצים להבין בדיוק מה האיברים שאנחנו מורידים, האיברים הראשונים, אז כדאי לי להציב את הנוסחה לדעתי מפורשות, כלומר להגיד, אני רוצה להתחיל מ-k שווה 2, בואו ניקח את הנוסחה המקורית ששווה לסכום הזה, x ועוד y בחזקת n, זה היה להבינום, ונוריד ממנו את האיבר k שווה 0, את האיבר k שווה 1. בסדר? אני ארשום אותם מפורשות כדי לראות למה הם שווים. אז זו דרך אחת שבה אפשר לשחק עם הבינום. להזיז את האינדקסים טיפה, להתחיל ממקום שהוא לא 0.
דרך שנייה, שיש לו בעצם המגוון דברים, זה להפעיל על הבינום פעולות של, מה שנקרא אנליזה, זה של אינפי. עכשיו, כאילו, אני אספר את האוזן למה אני מתכוון, זה לגזור, לעשות אינטגרציה, אינטגרל, להכפיל ב-X, אולי לחלק ב-X. בימי קדם, כלומר בשנתיים הקודמות, הקורס נלמד במקביל לקורס באינפי 1. עכשיו תגידו לי, זה מה שקורה גם בסמסטר הזה. אני מסכים. אבל לפני שנתיים היה רק קורס בדידה 1. והגיעו לנושא הזה של הבינום של ניוטון, רק אני לא רוצה להבטיח דברים, אני בשבוע העשירי, פחות או יותר, של הסמסטר. בשבוע העשירי של הסמסטר ראו כבר באינפי נגזרות, בתרגול בשבוע 6, ראו כבר התחילו אינטגרלים בשבוע 9, ולכן הפעולות שאני אציג עכשיו היו כבר, ישבו כבר בראש של הסטודנטים. עכשיו חלקכם אולי זוכרים נגזרות מבית הספר, מחינם, לא יודע איפה הם נפקדתם בנגזרות בפעם האחרונה, אבל כמו שהערתי על הסכומים מקודם, אני רגע עכשיו, אני אעשה את הפעולות, נראה מאיפה אנחנו מגיעים לנוסחאות לפני שנעשה עליהם את הרגילים, אבל אם לא זוכרים, לא מבינים בדיוק איך הגיעו לנוסחאות, זה לא נורא, שוב, זה כאילו דברים שצריכים ללמוד באינפי ועוד לא הגעתם לנושאים האלה באינפי. אז אני רושם קודם כל כותרת, או אפילו לא כותרת, אלא... הכותרת הייתה כאילו סכומים בבינום של ניוטון, אבל בואו נרשום עכשיו אפשר לעשות, אז אפשר גם לגזור את הסכום, לבצע אינטגרציה, לכפול אותו ב-X וכו' עם שלוש נקודות, לא, לא מזוגזם, גם וכו' וגם שלוש נקודות וכו' נקודה, כלומר אפשר לעשות הרבה הרבה פעולות כזה של אינפי בבית הספר, לא יודע איזה שאלון זה 806, 804, כל אחד איזה שאלון שהוא עזה נגזר, להכפיל, לשחק משחקים, בואו נראה דוגמה, למשל נניח שיש לי את הנוסחה הבאה, הנוסחה שאני מכיר, הנוסחה האהובה, הסכום k רץ מ-0 עד n, n מעל k, x בחזקת k, כש-y שווה 1, אז אנחנו יודעים שזה שווה x ועוד 1 בחזקת n. קורה לטובים ביותר. מה יקרה אם נגזור? אז אני לא נכנס פה לעומק שוב, מי שגם אם לא מבינים את זה עד הסוף, לא נורא, כי לא למדת את החומר הזה כמו שצריך. כשאני גוזר x בחזקת משהו, המעריך קופץ החוצה, והחזקה, המעריך יורד ב-1. כלומר, בסכום, לא להסתנבר מהסיגמה ומה-K ומה-N, אלה כולם מספרים חמודים קבועים. המשתנה, מישהו בפועל אנחנו גוזרים אותו, זה ה-X, אז ה-K שלו קופץ החוצה, וזה יורד ב-1, K פחות 1, וזה גם מה שקורה פה. ה-N קופץ החוצה והמעריך יורד ונהיה N פחות 1. עכשיו את הסכום הזה אני יכול לקחת ולכפול אותו למשל ב-X. סתם של דוגמה, כן, לכפול ב-X. אחרי שאני כופל ב-X, בואו נעשה עוד שלב אפילו כדי שנראה את זה כמו שצריך, אבל שוב, מי שלא עושה פה לסוף מה קורה פה לא עומד את העולם, נקרא זה להבין איך פה אתם תרגיל ונצאו את המשחה שאני אקבל. אז יש לי פה K x בחזקת k פחות 1 כפול x שווה n כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 1. עכשיו, מתקדמים מבינינו, חוקי חזקות מה אומרים? x בחזקת k פחות 1 כפול x, שזה x בחזקת 1, אני יכול לחבר את המעריכים ולקבל בסך הכל x בחזקת k, ואני אקבל פה בעצם איזושהי נוסחה חדשה, בואו נציג אותה עם המילה ונקבל, ונקבל הסכום רץ מ-0 עד n, n מעל k, k כפול x בחזקת k שווה, מה קורה באגף ימין, המסכן שאנחנו לא מתייחסים אליו, כל הפעולות הוא מקבל בהכנעה, אז היה לנו שרתי פה לכפול אותו ב-X, כמובן, כפול X, למה לכפול ב-X, וגם פה הוא כפול X. וקיבלנו נוסחה לסכום חדש. מה ההבדל בין הסכום הזה לסכום הזה? בסכום הזה, חמוד, מופיע לי K. יכול להיות, קיבלנו נוסחה. לסכום במרכאות חדש.
בואו נעשה את הרגיל נשנה של הנוסחה הזאת, ואז נעשה עוד פעולות קצת, נגזור קצת, אולי נעשה גם אינטגרל. אז תרגיל, חשבו את הסכום הבא, הכוונה השתמשו בנוסחות הבינום כדי לפשט אותו עד כמה שניתן. אז הסכום k מתחיל ב-0 עד n. אולי לפני שנתחיל זה המקום להעיר, כמובן שאפשר לערבב בין שני הדברים, לעשות את הסכום הזה, אבל להתחיל אותו מ-k שווה 2, ואז מהסכום הזה להוריד את שני האיברים השונים. כמו שאמרתי בהתחלה, יש לכאורה אינסוף דברים שאפשר לעשות עם הסכום, תמיד אפשר לערבב ולבלבל יותר, אבל העקרונות אלה מה שאנחנו צריכים לזכור. אם יש לי סכום שלא מתחיל ב-0, זה אומר שאני צריך להוריד איברים ראשונים מהסכום המקורי שמתחיל ב-0. אם יצא לי k החוצה, זה אומר שגזרתי ולכן קפץ החוצה k. אם החזקה לא השתנתה, אבל אם גוזרים היא משתנה, זה אומר שגם קפלנו ב-x. יש איזה כמה עקרונות מנחים, ואפשר להתמודד עם כל סכום. אז בואו ניקח את הסכום הבא. n מעל k, לא צריך פה סוגריים, עכשיו את זה שנייה מהתחלה. n מעל k כפול, אני לוקח מה שיש פה בדף, 3 בחזקת k פחות 2 בחזקת 2k ועוד k כפול 3 בחזקת k. בסדר, המקדם הבינומי, n מעל k, 3 בחזקת k, 2 בחזקת 2k ועוד k, 3 בחזקת k. אז בואו נפצל פה לשלושה סכומים, ואחרי שנפצל לשלושה סכומים, בואו נעשה גם במכה איזושהי פעולה שקשורה בחוק חזקות. במקום לרשום 2 בחזקת 2k, אני יכול לרשום 4 בחזקת k, נכון? אז פחות הסכום k שווה 0 עד n, n מעל k 4 בחזקת k, ועוד הסכום k רץ מ-0 עד n, n מעל k, k כפול 3 בחזקת k. שלושה סכומים. שני הסכומים הראשונים מתאימים לנוסחה הזו שלנו, נכון? n מעל k כפול משהו בחזקת k, זה x, פה ה-x הוא 3, פה ה-x הוא 4. הסכום הזה שגם יש בו k כפול המשהו בחזקת k מתאים לו לנוסחה הזו. x פה הוא 3, אני ארשום את זה גם, אבל למטה אני ארשום במילה אחת, זה החדש שלנו, הנוסחה שהצלחנו להפיק פה. אז שוב, הנוסחה הישנה אומרת, קח את x ועוד 1 תעלה בחזקת n, כלומר זה יהיה 3 ועוד 1 בחזקת n, זה יהיה 4 ועוד 1 בחזקת n. בואו נמחק ונרשום את זה. אז פה יש לנו 3 ועוד 1 בחזקת n ועוד 4 ועוד 1 בחזקת n, ופה זה x שווה 3, אבל בנוסחה הזאת, במרכאות חדשה שלנו, אז יש כאן n כפול 3 ועוד 1 בחזקת n פחות 1 כפול 3. בסדר? בנוסחה החדשה הצבתי k שווה 3, כי הסכום פה k כפול משהו בחזקת k מתאר את הסיטואציה הזו של k כפול משהו בחזקת k, מפה לשם עוד נרשום עוד שורה של בסדר, 3 ועוד 1 זה 4, 4 ועוד 1 זה 5, 3 ועוד 1 זה 4. יש לנו את ה-3 פה לשים בצד, שיהיה רשום יותר מסודר, ועוד 3n, זה גם סבבה. אם רוצים לפי רוגע חזקות לרשום במקום n פחות 1, 4 בחזקת n חלקי 4, אין בעיה, אבל זה כבר אתם יודעים, לא לחשב את הסכום אלא הפינאץ שבסוף, אם בא לכם זה סבבה, ולא לא קריטי. בכל אופן, נוסחה אחת לדוגמה, יצא לי k החוצה, וקיבלתי איזושהי נוסחה חדשה. בואו נעשה, אחרי התרגיל הזה, דוגמה לעוד נוסחה שאפשר לקבל. בואו ניקח את הנוסחה פה, נמשיך מהנוסחה שקיבלנו, נמשיך מהסכום החדש. אני לוקח את הסכום שלנו מקודם ועושה לו שוב אותו תהליך, אמרתי לגזור ולהכפיל, אז אני גוזר k, n, sigma, n, k חמודים, הגזירה מתעלמת מהם, מי שגוזרים בפועל זה x, אז יש לי את k פה, וכשאני גוזר את x, מה קורה? קופץ k החוצה ו-x קטן ב-1, נכון?
מה קורה כשאני גוזר פה, שומו שמיים, אני עושה את זה במכה, אבל אם לא מבינים עד הסוף לא נורא כמו שאמרתי, יש פה נגזרת של מכפלה, נכון? נגזרת של זה כפול זה. ולכן אני יכול קודם כל לרדת שורה שיהיה לי מקום, להוציא את n החוצה. שוב, מי שנגזר זה x, n, k, כל השאר, אותיות חמודות, לא נגזרות, לא אכפת לי, ואני גוזר את זה. אז אם אני גוזר את x ועוד 1, יש לי פה x כפול n פחות 1 שיוצא, כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 2. נגזרת ירדה ב-1, ועוד הנגזרת של x, שזה 1, כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 1. שוב, זו נגזרת של מכפלה. מה קרה פה בצד ימין? אז אני רושם נגזרת של מכפלה, ואני אפילו מזכיר פה את הנוסחה, מי מכם שזוכרים את הספר, אם עוד לא הדחקתם, אז f tag כפול g ועוד f כפול g tag, גוזרת זאת כפול זאת, גוזרת זאת כפול זאת. שוב, איך זה בדיוק מה שקרה פה? אני לא חושב ששווה להתעכב, זה גם כמו שאמרתי קצת לא פייר, כי לא דיברתם על זה באינפי. עכשיו מפה, לפני שנעשה את השלב הבא של להכפיל ב-x, בואו טיפה נסדר. אז פה במקום לרשום k כפול k אני יכול לרשום k בריבוע. k רץ מ-0 עד n, n מעל k, k בריבוע x בחזקת k פחות 1 שווה, לא להיכנס לי בשורה גם אחרי שאני מסדר, אז בואו נרד עוד שורה. יש לי את ה-n בחוץ, אני יכול להוציא x ועוד 1 בחזקת n פחות 2 גורם משותף. מה נשאר לי פה? x כפול n פחות 1, ופה x ועוד 1. אני יכול גם את זה לפתוח קצת, עוד יותר אפילו. יש פה n כפול x פחות x. כן, אולי אני אשלום את זה בכל זאת, שנראה את זה. הדבר הזה זה nx פחות x, ואז זה פחות x ועוד x. בעצם מבטלים זה את זה, ויש לנו פה nx ועוד 1. כלומר, קיבלנו נוסחה, זה שווה לזה. ועכשיו בואו נעשה את השלב השני בפעולות שלנו, של להכפיל את שני האגפים ב-x, אז אני עושה את זה יותר מהר מהפעם הקודמת. כלומר, אני מכפיל ב-x וישר מכניס אותו פה לתוך החזקה, ואז אם הכפלתי ב-x, החזקה גדלה ב-1 ונהייתה k, ויש לי סכום נוסף. k רץ מ-0 עד n, n מעל k, k בריבוע כפול x בחזקת k שווה לכל הדבר הזה כפול x. כלומר, n x, x ועוד 1 בחזקת n פחות 2 כפול nx ועוד 1. שוב, אני באמת כולי תקווה שלא טעיתי כשאתם לא פה איתי, אז אני תמיד חושש שאני טועה ואין מי שיתקן את שגיאותיי. בכל אופן, נוסחה נוספת, נוסחה שבה x בחזקת k מוכפל ב-k בריבוע. שוב, מה העיקרון מאחורי מה שראינו? אם אני רוצה שיהיה לי k בריבוע החוצה, אז אני צריך לגזור ושיצא לי k. אבל אני לא יכול לגזור פעמיים ישר, כי אחרי שגזרתי פעם אחת, נהיה לי k פחות 1. אני אגזור עוד פעם ישר, יצא לי k פחות 1 ולא יצא לי k. אז כדי שיצא לי גם הפעם השנייה k, אני קודם כל מכפיל ב-x שמתקן את החזקה פה חזרה ל-k, ואז גוזר ושוב פעם יוצא לי k. שורה התחתונה העיקרון, אם יש לי פה איזשהו מקדם ל-x, מאיפה הוא יצא? גזרתי אותו כשהוא הופיע במעריך. הופיע k במעריך, גזרתי פה, קפץ k החוצה. בואו נעשה תרגיל גם על הסכום הזה, אחרי שפיתחנו את הנוסחה היפה הזו. אז תרגיל, גם זה פה מהדף. חשבו את הסכום. k רץ מ-0 עד n של n מעל k כפול 2 בחזקת k פחות 7 בחזקת k ועוד k בריבוע כפול 3 בחזקת 2k. k בריבוע כפול משהו בחזקת, זה בעצם מתכתב עם הנוסחה כבר לא כל כך יפה שלנו. אז בואו נרשום פה פתרון.
כמובן, אנחנו מפצלים את זה לשלושה סכומים. כל משהו בחזקת K דורש ממני סכום נפרד. אי אפשר בטעות לעשות סכום של 2 בחזקת K פחות 7 בחזקת K ביחד או משהו כזה, ממש לא. כל חזקה של K דורשת סכום נפרד. אז יש לנו פה שלושה סכומים. K רץ מ-0 עד N, N מעל K 2 בחזקת K, פחות K רץ מ-0 עד N, N מעל K 7 בחזקת K, ועוד K רץ מ-0 עד N, N מעל K, K בריבוע, ועכשיו בואו נעשה גם עוד שלב של חוקי חזקות עד הדרך, 3 בחזקת 2K, 3 בריבוע זה 9, 9 בחזקת K, בוא נראה אם זה ייכנס לי פה, אמור להיכנס, בוא נהנדס את זה כמו שצריך, K בריבוע, 9 בחזקת K. סבבה. זאת היא הנוסחה הבסיסית. רק X בחזקת K אחרי המקדם. ה-X פה הוא 2. זאת היא הנוסחה הבסיסית, ה-X פה הוא 7, ולכן זה יהפוך ל-2 ועוד 1 בחזקת N פחות, זה יהפוך ל-2 7 ועוד 1 בחזקת n, זה x שווה 9, אבל בנוסחה שפתחנו פה. בואו נציב פה אז x שווה 9, זה כבר לא כך נעים, נכון? אבל אין ברירה. n כפול 9 ועוד 1 זה 10 בחזקת n פחות 2 כפול n כפול x, x זה 9, 9n ועוד 1. בואו נעשה עוד שלב, כרגלנו כבר קצת לסדר, 3 בחזקת n פחות 8 בחזקת n, לא יודע אם יש פה מה לסדר יותר מדי. שוב, במקום 10 בחזקת n פחות 2 אפשר לרשום 10 בחזקת n חלק 10 בחזקת 2. אפשר לקחת ה-n ולהכפיל אותו פה ב-9n והפלוס 1 ולקבל 10 בחזקת n פחות 2 כפול 9n בריבוע ועוד n, סתם, לא יודע, כאילו אפשר טיפה לסדר, אם רוצים, זה כבר השלב הוא לא מעניין, השלב המעניין הוא לחשב את הסכום, כלומר להעיף את הסיגמה ולהציב למה היא שווה, וברגע שלנו k בריבוע אז דווקא הנוסחה הזאת היא הנוסחה שמתאימה, כן? כשיצרנו k בריבוע החוצה, אני רוצה שנעשה עוד דוגמה אחת עם הסכום שלנו הזה, ואז נוכל לסיים. אז בואו נגיד נחזור אל הנוסחה שקיבלנו לפני התרגיל הקודם, אל הנוסחה שתיארה סכום של k כפול x בחזקת k. אז יש לי פה x רץ מ-0 עד n, n מעל k, k x בחזקת k שווה ל... בואו נעשה את זה שנייה בראש, לא זוכר בדיוק למה זה שווה, אני עושה בראש כמו את הפעולות, אתם אולי כדאי שתנסו לזכור. n כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 1 כפול x, נכון? זה מה שאלנו מקודם, אני מקווה שאני לא טועה. ועכשיו בואו נעשה פה משהו הפוך, בואו קודם נכפול ב-x ואז נגזור. למה לא? בבריאות. אז כעת, נקבל מן הסתם נוסחות אחרות, כן? אז כעת נכפול ב-x ואז נגזור. אז את הכפל בואו נעשה כבר כמובן בלוח הבא, אבל אני אעשה אותו ישר, כלומר מה עושה כפל ב-x לסכום? את זה כבר הבנו, בעצם מעלה את החזקה של x ב-1. אז קודם היה לי k פחות 1 בחזקה ומעריך, וזה הפך ל-k. עכשיו, כבר יש לי k, אז אם אני מכפיל ב-x ומעלה את המעריך ב-1, נהיה לי k ועוד 1, כלומר יש פה את הסכום k רץ מ-0 עד n, n מעל k, k, x בחזקת k ועוד 1, ופה גם כפלתי ב-x, אז x כפול x זה כפול x בריבוע. ועכשיו בואו נגזור. כשאני גוזר פה, אז שוב, כל ה-n וה-k והבלגן לא אכפת לי, ה-k ועוד 1 קופץ החוצה ויש לי x בחזקת k,
למה זה שווה לגזור את זה? אז שוב, אני רושם את זה למטה כי לא יהיה הרבה מקום פה. זו שוב נגזרת של מכפלה, קודם כל את n אני שם בחוץ. הנגזרת של x ועוד 1 זה n פחות 1 כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 2 כפול הפונקציה x בריבוע, ועוד הנגזרת של x בריבוע שזה 2x כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 1 שכבר היה פה. וגם פה אני יכול טיפה לסדר ולהוציא גורם משותף, x ועוד 1 בחזקת n פחות 2 וגם x, יש לי x בשניהם, אני מוציא אותו גורם משותף. פה נשאר לי n פחות 1 כפול x, ופה נשאר לי, מה נשאר לי פה? הוצאתי x ועוד 1, נשאר לי 2 ו-x ועוד 1. שוב, אני כולי תקווה שאני לא מתבלבל פה. וגם פה אפשר לפתוח טיפה סוגריים ולסדר אם רוצים. בואו אני אעשה את זה בראש ורשום רק את השורה התחתונה. כלומר, אם אני רוצה לדבר נגיד על סכום כזה, k רץ מ-0 עד n, שהפעם מי שיצא החוצה זה k ו-k ועוד 1, אני מקבל את הדבר הבא. כנס לי בשורה אחת, בואו נראה שורה בכל זאת ליתר ביטחון, n כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 2 כפול x, בואו נשים את ה-x משמאל, n כפול x כפול x ועוד 1 בחזקת n פחות 2, שאתה פחות לכם בלדם, כפול, אם אני פותח סוגריים, בואו נעשה תרגיל גם על הסכום הזה שקיבלנו, k כפול k ועוד 1. אז למשל חשבו את הסכום, k רץ מ-0 עד n של n מעל k, 3 בחזקת k פחות 2 בחזקת 2k, ועוד k כפול k ועוד 1 כפול 3 בחזקת k. אז שוב, אני יכול לפרק פה לשלושה סכומים, נכון? אמרנו כל משהו בחזקת k דורש סכום נפרד, אחרת אי אפשר להתקדם. הסכום הראשון 3 בחזקת k, פחות הסכום השני, שוב חוקי חזקות על אוטומט, 2 בחזקת 2k זה 4 בחזקת k, ועוד הסכום השלישי, אני לא חושב שיהיה לי מקום, כלומר זה, אז אני אולי ארד שורה. k רץ מ-0 עד n, n מעל k, k כפול k ועוד 1 כפול 3 בחזקת k. עכשיו שני הסכומים הראשונים שוב פעם זה סכומים הרגילים, כאן זה x שווה 3 וכאן אני רושם למעלה שאולי נתקע על זה k שווה 4, גם פה k שווה x שווה 3, סליחה, אבל זה הסכום החדש, זה להציב x שווה 3 בכל הדבר הנפלא הזה, אבל פיתחנו בזה עד כה את הנוסחה הזו עומד נציב בה. יש לנו פה 3 ועוד 1 בחזקת n פחות 4 ועוד 1 בחזקת n, ועוד להציב פה, אני אכנס לי כאן, בואו נראה, להציב פה x שווה 3, אז זה 3n, 3 ועוד 1 זה 4 בחזקת n פחות 2 כפול 3 כפול n ועוד 1 ועוד 2 שופיע שם בנוסחה. טוב, בערך הייתי צריך לקווץ פה טיפה בצד שמאל, ובואו נרשום שורה של תשובה סופית, 4 בחזקת n פחות 5 בחזקת n ועוד 3n כפול 4 בחזקת n פחות 2 כפול, אפשר לפתוח פה סוגריים לקבל 3n ועוד 5, אפשר את ה-3n להכפיל בסוגריים, 9n בריבוע ועוד 15n לקבל, אפשר את המינוס 2 מהחזקה להוציא החוצה לחלק ב-16 בעצם, אבל שוב, זה כבר, אם בא לכם או לא, מאוד לא קריטי. מה שחשוב זה לפרק את הסכום לסכומים נפרדים בכל סכום חזקה אחת של k, משהו בחזקת k1,
ואז להבין איזה נוסחה מתאימה לנו, אז זה נוסחות הבסיסיות, וכל פעם בעצם הדרגים שעשינו נוסחה אחרת שהבנו איך מקבלים אותה. שוב, כשאני רוצה שמשהו יקפוץ החוצה, יהיה לי כתוב k כפול x, k ועוד 1 כפול x, אני צריך שהוא יופיע קודם במעריך ואז לגזור כדי שהוא יקפוץ החוצה. בואו נעשה רק דוגמה, אז אני עושה את הדרגים לביצוע גם של אינטגרציה, אמרנו גם זה אפשרי לעשות אינטגרל ואז זה יקרה לבן. לא יודע אם אני אעשה את זה תרגיל שוב, אבל רק דוגמה אחת שנראה מה קורה. אז אפשר גם לבצע אינטגרציה. אז שוב אני רושם את הנוסחה הבסיסית, k רץ מ-0 עד n, n מעל k, x בחזקת k שווה x ועוד 1 בחזקת n. עכשיו אם אני מבצע אינטגרציה, זאת אומרת ככה סימון של אינטגרל, אז אני אפילו לא נכנס לעומק איך עושים ומה ולמה. מה שקורה זה שהחזקה יורדת למכנה וגדלה באחד, בדיוק ההפך מנגזרת. נגזרת אני מכפיל בחזקה והיא יורדת באחד במעריך, באינטגרל אני מחלק במעריך והוא גדל באחד. אז x בחזקת k ועוד 1 חלקי k ועוד 1, ופה יש לנו x ועוד 1 בחזקת n ועוד 1 חלקי n ועוד 1, ואפשר להחליט שפה אנחנו מצמצמים ב-x ואז החזקה פה יורדת ב-1, ולקבל את הנוסחה למשל הבאה. אם יש לי n מעל k, 1 חלקי k ועוד 1 כפול x בחזקת k, כן, אחרי שצמצמתי בעצם את החזקה של x ב-1, ופה יהיה לי x ועוד 1 בחזקת n ועוד 1 חלקי x כפול n ועוד 1. ואז אם רוצים לחשב את זה ל-x שווה 2, מצבים בנוסחה שעכשיו פיתחנו, x שווה 2 כמו שאר הנוסחאות שבעצם הדגמנו עד עכשיו. נושא הבא שאני רוצה לעבור על נושא די קצר, זה לספור כמה פונקציות העל יש בין שתי קבוצות. ספרנו חד-חד ערכיות, ספרנו סתם פונקציות, ספרנו יורדות או עולות, עולות ממש, יורדות ממש. אלה דברים שהתכתבו עם הנוסחות הבסיסיות שלנו. כדי לספור כמה פונקציות על יש, אנחנו צריכים נוסחה מעט יותר מורכבת. אז בואו נרשום קודם כל כותרת, כמה פונקציות על יש, ואז בואו נניח שאנחנו באמת רוצים לספור פונקציות מקבוצה עם n איברים לקבוצה עם m איברים. אז פה יש לי 1 עד n ופה יש לי 1 עד m. אז קודם כל, אם n קטן יותר מ-m, פה יש 10, פה יש 20, אין פונקציות על בכלל, מספר הוא 0. אם n שווה ל-m, אז פונקציות על זה גם חד-חד ערכי. אמרנו שהקבוצות הן אותו גודל, על וחד-חד ערכי בא ביחד, בקורס הקודם הזכרנו את זה, וגם בקורס שלנו. אז אם n שווה ל-m, פונקציות על הן פונקציות חד-חד ערכיות, ולכן אפשר להשתמש בנוסחה של החד-חד ערכיות, שזה ה-p, נכון? בלי חזרה, עם חשיבות לסדר. מכיוון שמדובר על אותה קבוצה, זה גם אין הצלת. בסדר? אני ארשום p, אבל בפועל אז תראו שאנחנו במקרה של n שווה m, ולכן בעצם מדובר על m עצרת. n שווה m, ולכן זה בעצם m עצרת. אם יש לי פה שישה איברים, פה שישה איברים, אותו מספר איברים, כמה פונקציות על יש, תורים לי פונקציות על זה כמו חד-חד ערכי, יש שש עצרת. אלה מקרים שכבר דיברנו עליהם. בסדר, המקרה המעניין הוא שפה יש יותר איברים מפה, כן? ש-n גדול יותר מ-m, שהוא כדאי להגיד לעצמנו, כמו שאני אומר הרבה פעמים, את הדברים באופן מילולי גם, לא רק עם אותיות, כי אז במקום n ו-m יהיה k ו-l, לא נאכל סרט. אפשר להגיד בשמאל יש יותר איברים מימין, אם רוצים את המושגים המתמטיים, אז בתחום יש יותר איברים בטווח, או משהו בסגנון.
המקרה המעניין בכל מקרה שפה יש יותר איברים מפה, למשל 10 ו-7, מה שהיה בזה תכף נעשה את זה כתרגיל. כמה פונקציות יש? אז הנוסחה היא מסובכת. זה במקרה כזה. מספר הפונקציות האלה, מ-n ל-m, שהן על, הוא משהו מאוד מפליא. אני ארשום אותו פה. m בחזקת n פחות m מעל 1 מקדם בינומי כפול m פחות 1 בחזקת n ועוד m מעל 2 m פחות 2 בחזקת n וכו וכו, כלומר פחות m מעל 3 m פחות 3 בחזקת n וכן הלאה וכן הלאה, עד שאנחנו בעצם מגיעים לאיבר האחרון שזה מינוס 1 בחזקת m פחות 1 כפול m מעל m פחות 1. מאוד מרשים, ואפשר לרשום את זה אם רוצים באמצעות סיגמה. אפשר לרשום שמדובר על הסכום הבא, k רץ מ-0 עד m מינוס 1 בחזקת k, m מעל k מקדם בינומי m פחות k בחזקת n. בסדר, שוב, m ו-n אלו מספרים קבועים, נתונים לי בשאלה. k זה בעצם מי שרץ בסכום, עשינו לי יש פה מקדם בינומי, אבל זה לא סכום של בינום, נכון? זה m פחות k פה, ויש פה מינוס 1 פתאום, מה? n פה הוא קבוע, n הוא לא זז, וגם m הוא לא זז, מי שמשתנה בעצם זה k. אז הנוסחה המעניינת היא מופיעה במצגת קומבינטוריקה 4, של יוג'ין, קומבינטוריקה 4, עמוד 18 במודל. מי שרוצה להסתכל איך בדיוק הגענו אל הנוסחה הזאת, מה מוכיח שזאת הנוסחה, אז שם יש הוכחה, שוב משתמשים בכלל מתמטי שנקרא עיקרון ההכלה וההדחה או הכלה והפרדה. אני רוצה רק כמובן בתרגול לעשות את הדברים של התכלס, את המסקנות שלו, וזו מסקנה אחת ממנו, לחשב מספר של פונקציות על. בואו נעשה את זה תרגיל. תרגיל אחד רק כדי להרגיש בעצם את הנוסחה שלנו בידיים, אז זה במקרה להכינות עם ראש, מה שנקרא. אז תרגיל, כמה פונקציות f שהולכות מקבוצה עם 10 איברים, 1 עד 10, לקבוצה עם 7 איברים, 1 עד 7, הן על. אז אצלנו, אם אני אפילו רושם את זה בשחור, לפי הסימונים של מה שרשמנו מקודם, ה-n זה 10 וה-m זה 7. ולכן מדובר פה על הסכום k רץ מ-0 עד 7, מינוס 1 בחזקת k, 7 מעל k, 7 פחות k בחזקת 10. זה בעצם התשובה, אפשר כמובן לרשום מפורשות, כן? אז אפשר לרשום מפורשות, כלומר את המחובר שמתאים ל-k שווה 0, שזה 7 בחזקת 10, בואו נשום אותו אבל לפי הנוסחה של סכום באריכות, 7 מעל 0, 7 פחות 0 בחזקת 10, ועוד מינוס 1 בחזקת 1, 7 מעל 1, 7 פחות 1 בחזקת 10, ועוד מינוס 1 בחזקת 2, 7 מעל 2, 7 פחות 2 בחזקת 10 וכן הלאה, עד לאיבר, עד ל-6 ו-7 בעצם, בואו ניכנס לי פה אז נרשום אותם, מינוס 1 בחזקת 6, 7 מעל 6, 7 פחות 6 בחזקת 10, ועוד מינוס 1 בחזקת 7, 7 מעל 7,
7 פחות 7 בחזקת 10. יש פה באמצע עוד 3, 4, 5, עוד 3 מחוברים, סך הכל 8. כן, כדאי אולי להעיר שהמחובר האחרון, פה כשאני מציב 7, בטרי שאני מציב במקום KM, הוא תמיד שווה 0. זאת אומרת, יש פה M פחות M שזה 0, רשמתי את זה עד M, למרות שהמחובר האחרון הוא תמיד 0, שיהיה לנו מסודר, מ-0 עד M. לא עד M פחות 1, שאני לזכור, אני מוריד, מכפיל, בלגן, זה מספיק מסובר כבר ככה, אבל אם בכל זאת רוצים, אפשר לשים לב שתמיד האיבר האחרון שווה ל-0, שוב רוצים תשובה מפורשת עד סוף מספר תכלס, אז צריך לפתוח פה את כל האיברים, אין דרך יפה יותר להציג את זה, זה לא איזשהן חליפות של משהו, לא תמורות, לא צירופים, לא צירופים חזרות אם רוצים, זה יותר מסובך, בגלל זה גם זה חיכה לשלב הזה בקורס. וצריך לטפל בסיפור הזה. כמובן שאפשר לשאול עוד שאלות כמו שיש שם, כמה פונקציות על יש כאלה, אבל ש-1, 2, 3 הולך ל-1, 2, 3, ואז זה בעצם מערבב. אתה מכיר את הסיבריות? חלתי לומר, אפשר לשאול שאלה כזאת כמו שיש שם בדף, מ-10 עד 7, על וש-1, 2, 3 הלכו ל-1, 2, 3. ואז זה בעצם מערבב את הנוסחה שהצגנו עכשיו, ואת הנוסחות שדיברנו עליהן בפעמים הקודמות, וזה בעצם להגיד לחלק את הפונקציה לשני שלבים. להגיד, רגע, 1, 2, 3 הולך ל-1, 2, 3, על 1 חד-חד-ערכי זה אותו דבר, זה 3 עצרת, כמו שהזכרנו בקודם. ואז מה נשאר? נשארו 4 עד 10 ללכת ל-4 עד 7. וזה פונקציות על, 4 עד 10 זה 7 איברים, 4 עד 7 זה 4 איברים, לעשות פונקציות על אם m שווה 4 ו-n שווה 7. אני ארשום את זה בקצרה. אני לא רוצה לפתור את זה כשוב, כי הנוסחה עצמה זה לא משהו שיוצא יפה ונחמד, פשוט זה הרבה מחוברים. אם רוצים תשובה סופית, אז אפשר לרשום את זה עד הסוף, שזה יש מחשבון וגם זמן, נכון? זהו, אז תרגיל. כמה פונקציות f מ-1 עד 10 ל-1 עד 7 הן על ומקיימות ש-f של 1, 2, 3 זה 1, 2, 3, בסדר? סימן שאלה שדחפתי פה. אז אנחנו מחלקים לשני שלבים, נכון? שלב ראשון, כמו דוגמאות שכבר עשינו, 1, 2, 3 הולך ל-1, 2, 3, על שווה פה ל-1 חד ערכי, כמו שאנחנו יודעים, כי זה אותו מספר איברים, ולכן מדובר על P של 3, 3, כמו הנוסחה של 1 חד ערכי, 3 עצרת, וכמו שהצגנו בתחילת הנושא הקטן הזה לפני כמה דקות, השלב השני זה מה שנשאר, נכון? מה שנשאר פה זה 4 עד 10, מה שנשאר פה זה 4 עד 7. פה אני רוצה פונקציות העל, נכון? כאן יש לי 7 איברים, כאן יש לי 4, זה בעצם ה-N שלי וזה בעצם ה-M שלי. מקווה שרואים את האדום, אם לא אז אני מתנצל. בדיעבד בסרטון הם רואים ואז בסיום נחזור לזה בכל. בכל אופן, אלה פונקציות העל, ולכן יש את הנוסחה הלא נעימה שלנו, k רץ מ-0 עד 4, מינוס 1 בחזקת k, 7 מעל k, הפעם זה 4, נכון? כי הפעם m זה 4, ו-4 פחות k בחזקת n, שזה 7. ובין שני הדברים צריך לכפול, נכון? כיוון שזה שני שלבים שונים של אותה הבחירה, אנחנו בוחרים את אותן הפונקציות ומחלקים את הבחירה לשתיים, זה לא בחירות נפרדות. כמו שכבר דיברנו בזמנו, אנחנו צריכים להכפיל ביניהם, וזאת תהיה בעצם התשובה. כלומר, מכפילים ביניהם, מקבלים איזשהו משהו. אם רוצים, אפשר לפתוח את הסכום מפורשות, כמו שעשינו קודם, לשאול האיבר של k שווה 0 והדבר של k שווה 1, ואז גם אתה מפתח את הנוסחה של הבינה ולראות בדיוק מה יוצא מספרית. לא יודע אם זה קריטי, נראה לי זה מיותר. אפשר לפתוח את הסכום, וזהו. טוב,
בואו נעבור... שלוק מים? בואו נעבור לנושא האחרון שלנו היום. זה הנושא של פונקציית אוילר. משהו אחר לגמרי, שוב, גם הוא וגם המספר של פונקציות על בעצם יושבים על העיקרון המתמטי של ההכלה וההדחה, אבל אנחנו רק רוצים בעצם את הפועל היוצא, שזה פונקציות על שהסברנו עכשיו, ופונקציות אוילר שנסביר עכשיו. אני מזכיר בקצרה דברים שראינו כבר בסמסטר הקודם על חלוקה בין מספרים שלמים, ואנחנו מצמצמים פה לטבעיים. אז עבור A ו-B ששייכים ל-N, לטבעיים, נאמר ש-A מחלק את B, נאמר ש-A מחלק את B, או ש-B מתחלק ב-A, כן, זה עובד לשני הצדדים בעברית, גם פסיבי וגם אקטיבי, סביל ופעיל, מה שנקרא בעברית. A מחלק את B, ונסמן ש-A מחלק את B. אם B הוא כפולה של A, כלומר אם רוצים הגדרה מתמטית, אז קיים איזשהו K טבעי, כך ש-B זה K כפול A, או A כפול K. אנחנו יודעים שבסדר של כפל לא מש... אין משמעות לסדר. מה שרציתי לומר זה שבכפל אין משמעות לסדר. אני חושב שכבר הבנתם איזה שגמגמתי. עכשיו בואו נרשום קצת דוגמה או שתיים לדבר הזה, או שלוש אפילו, אבל לבריאות שיהיה. ודיברנו על זה בסמסטר הקודם, וכמו שכבר אמרתי, לא צריך לעכשיו, אתם לא צריכים עכשיו, אם אני אביא לכם מבחן בדידה 1, לקבל 100. מצד שני, לא סתם לקורס זה קוראים בדידה 2 ולא שם אחר. הוא קשור, קשר הדוק לקורס הקודם, ולכן צריך פחות או יותר להכיר את הדברים שהתרחשו שם. אני בכל אופן עושה תזכורת שאף אחד לא יישאר מאחור. אז למשל, דוגמאות, 18 זה 6 כפול 3, ולכן 3 מחלק את 18, גם 6 מחלק את 18 אם רוצים. 24 זה 2 כפול 12, ולכן 12 מחלק את 24, גם 2 מחלק 24 כללים, 2 מחלק מספר, אנחנו קוראים לו מספר זוגי. אמרנו שלא מתחלק, מצד שני, 3 לא מחלק את 19 הוא לא מתחלק ב-3, לא מתחלק בשום דבר, נכון? אז מספר n שגדול שווה 2, כלומר לא רוצה את 1, שמתחלק רק בעצמו וב-1, נקרא ראשוני. הראשוניים, הראשונים, אני מתחיל כאילו מ-2 וזה, אז הם 2, 3, 5, 7, 11, 13, כמה שיכנס לי, כן? 17, 19, 23, 29, 31, אין לו כל מקום, בהנחה שלא פספסתי אף אחד. אוקלידס הוכיח, ואנחנו גם עשינו את זה בסמסטר הקודם, לפחות בהרצאה השני, אני לא טועה, רגע בתרגול כבר הלך לי ליבוד, עם הוכחה בשלילה, שיש אינסוף ראשונים, זה לא כזה חשוב עכשיו, אבל בסדר. אנחנו צריכים להגדיר עוד כמה דברים לפני שנגיע ממש להגדרה של הפונקציה עצמה. אז הדבר הנוסף שאנחנו רוצים להגדיר זה הסיפור של מספרים זרים ושל GCD. אז ה-GCD של שני מספרים A ו-B הוא המחלק המשותף המקסימלי של A ו-B, כלומר מספר שמחלק גם את A וגם את B, והוא הכי גדול שעושה את זה. היה לנו על זה הרבה דיונים בסמסטר הקודם, וגם שאלות במבחן, נכון, עם האלגוריתם של אוקלידס והמורחב, ובצירוף הליניאר, אנחנו לא צריכים את זה פה, את ההגדרה הבסיסית. בואו נרשום אז גם ל-GCD כמה דוגמאות, סתם בשביל הדוגמה, נניח שאני לוקח את 18 ואת 24. מה המספר הכי גדול שמחלק גם את 18 וגם את 24? אז זה מספרים קטנים, אני רוצה לעשות את האלגוריתם של אוקלידס מלכתחילה, אפשר פשוט לרשום, להגיד בראש מה מחלק את 18, 1, 2, 3, 6, 9, ו-18 עצמו,
24, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ו-24. מה המשותף הכי גדול זה 6. לא צריך גם להריץ את זה בראש, זה דברים שהם די אינטואיטיביים. ואם אני רוצה דוגמה נוספת, אז ה-GCD של 17 ו-9 זה 1. המספר הכי גדול שמחלק גם את זה וגם את זה הוא 1. אז מספרים שה-GCD שלהם שווה ל-1 נקראים זרים. למשל, בדוגמות שראינו, 9 ו-17 הם מספרים זרים, 18 ו-24 לא. לא יודע מה ההפך מזרים, החוקים, הערב, המילה מצחיקה שלו. אנשים פה נוצאים את הסגר, עושים need for speed. בכל אופן, מספרים זרים, ה-GCD שלהם הוא 1. כל המבוא הזה מאפשר לנו עכשיו את להגדיר את הפונקציה של אוילר, אבל עוד לא לחשב אותה. כדי לחשב, מה שבעיקר נעשה בתרגילים, אנחנו צריכים עוד משהו, אבל בואו נגדיר שנייה את הפונקציה, פונקציית אוילר. אז פונקציית אוילר, מסמנים אותה באות פי, זו האות פי. אפשר לסמן אותה גם בפי קטנה, אם בא לכם שזה נראה ככה, אבל בואו נשתדל להצמד לסימון של יוג'ין, שאוהב דווקא את הפי הזאת. אז פונקציית אוילר סופרת כמה מספרים קטנים ממספר n וזרים לו. אני רוצה לשאול הגדרה מתמטית, אז אני בעצם צריך להסתכל על קבוצת כל המספרים, בוא נגיד m הטבעיים, ש קטנים מ-n וזרים לו. כן, קבוצת כל הטבעיים ש-n קטן מ-n וה-GCD זה 1, ואני צריך לחשב את הגודל שלה. כן, כמה כאלה יש? עכשיו, שהמספר הוא יחסית קטן, בוא נגיד ניקח דוגמה 8 ו-10, אז זה יחסית פשוט. למשל, נעשה אפילו 3 דוגמאות. אם אני רוצה את פי של 8, אני אומר לעצמי, נעשה את זה בזריזות, בסדר? כדי להגיע לתרגילים המעניינים יותר. כמה מספרים קטנים מ-8 וזרים לו? אז כמובן 1, תמיד זר להכל, 3, 5 ו-7. כן, מדובר פה על 4 מספרים, ולכן פי של 8 זה 4. בואו נחשב גם את פי של 9 ופי של 10, ככה שיהיה לנו על הדרך. אז פי של 9, נזהר ל-9, 1, 2, 4, 5, 7 ו-8. בסדר, אני רושם פה את זה בשלוף, בזריזות, אבל תשתכנעו שבאמת זה מה שקורה. אלה המספרים שקטנים מ-9 וזרים לו. יש פה 6 מספרים, אז פי של 9 זה 6. ואמרנו בשביל הדוגמה, בואו נחשב את פי של 10. אז פי של 10, אני צריך להבין כמה איברים יש בקבוצת כל המספרים שזרים ל-10 וקטנים ממנו, רק קטנים ממנו, אני חושב את זה בעברית. אז יש לי את 1, 3, 7 ו-9, וגם פה יש 4. זה של הדוגמה. אז ככה, נשים לב על הדרך, פי שלנו היא לא פונקציה עולה, כי מ-6 ירדתי ל-4 חזרה, אבל היא גם לא יורדת, כי מ-4 עליתי ל-6, נכון? בעצם אני מתקדם מ-8, 9, 10, והפונקציה מ-4 קפצה ל-6, חזרה ל-4, אז היא לא עולה ולא יורדת, היא גם לא חד-חד ערכית, כי, שוב, מה שמתדעה אחד, פי של 8 ופי של 10 זה אותו דבר, אבל
28 זה לא אותו דבר, על כל מה שבדקנו, נכון? אז זה במקורות שונים, תמונות שונות, היא לא חד-חד ערכית, היא גם לא על, וזה לא ברור מכאן למה לא. וככה כהערה שלנו את זה פה. מה שחשוב לשים לב, זה שזו דרך פעולה לא כל כך אפקטיבית, לפחות אם אני רוצה שהמספר עם 5 או 6 ספרות. הדרך שנציג עכשיו, אם מספר יש לו 5 מיליון ספרות, היא גם לא כזאת אפקטיבית, אבל היא תהיה יותר טובה מהדבר הזה. מה, אם אני עכשיו רוצה לחשב פי של 1,000, אני אעבור על כל מספרים עד 1,000, 1,000 מספרים, אני אבדוק מי זר, מי לא זר, אין טיפה בעייתי, נכון? אז יש לנו נוסחה לחשב את פי, בואו נציג אותה ונסביר. נוסחה לחישוב פי, או אפילו נדגיש פי של n מסוים. נוסחה לחישוב פי של n, אנחנו נפרק את n למכפלת גורמים ראשוניים, כלומר נציג את n בתור איזשהו ראשוני p1 באיזושהי חזקה k1 כפול ראשוני p2 בחזקת k2 כפול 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 עד איזשהו ראשוני pm בחזקת km. תכף נסביר בדיוק איך עושים את זה, עושים את זה גם בקורס הבדידה 1, נזכיר כמובן שוב. ואז מה אומרת הנוסחה של פי? ואז אנחנו יכולים לחשב את פי באופן הבא. פי של n זה m כפול 1 פחות 1 חלקי p1, 1 פחות 1 חלקי p2 וכן הלאה וכן הלאה עד 1 פחות 1 חלקי ה-p האחרון PM. אני רוצה אז לתת דוגמה לשימוש בנוסחה הזו, שבאמת גם דורש קודם כל דוגמה לפירוק של מספר לגורמיו הראשונים. למשל, בואו נחשב את, סתם אני אומר, פי של 600. אז ראשית נפרק את 600 למכפלת ראשוניים, או אם אתה לומד את המילה לפרק, חזק מדי, אז נציג את 600 כמכפלת ראשוניים. איך אני עושה את זה? אני עושה את זה לאט ובזהירות. אני מתחיל מהראשוני הראשון שזה 2. אני מחלק את 600 ב-2 עד שנגמר לי ה-2. 600 זה 2 כפול 300, ו-300 אני יכול לרשום בתור 2 כפול 150, ואת 150 אני יכול לרשום בתור 2 כפול 75. וזהו, פה נגמר לי בעצם ה-2. ברגע שאני לא יכול לחלק יותר ב-2, אני עובר ל-3. מתחיל לחלק ב-3. נגמר לי ה-3, עובר לראשוני הבא, שזה 5. מתחיל לחלק ב-5, עובר לראשוני הבא, שזה 7, 11, 13, עד שאני גומר את המספר שלי. אז פה המספר שיש לו 3 ספרות, את 75 אני יכול לרשום בתור 3 כפול 25, ו-25 אני יכול לרשום בתור 5 כפול 5, וסיימתי פה. נכון, אם השנייה עכשיו לרשום את זה פשוט עם חזקות, 2 כפול 2 כפול 2 זה 2 בחזקת 3, כפול 3, אם ממש רוצים אפשר לרשום בחזקת 1, כפול 5 בריבוע. מספר עם 3 ספרות זה יחסית מהיר. עדיף על לעבור על כל המספרים עד ל-600, ולומר לעצמנו מי זר ומי לא, ואז לספור גם כמה יש, כן? שוב, ברגע שמדובר על 600 מיליון ספרות, זה כבר נהיה שוב פעם די ארוך ומייגע, כי בכללי לפרק מספר לגורמים ראשוניים זה תהליך יחסית ארוך ומאוד מאוד בסיסי במתמטיקה ובתורת המספרים בכלל ובהצפנה גם בפרט. אני מקווה שתראו את זה באיזשהו קורס אחר, גם בסמסטר הקודם הזכרתי שזה חשוב להצפנה, וגם פה אני אומר בצערי שאין לנו זמן לדון באיך זה משפיע על הצפנה. בכל אופן, זה 600 שלנו, ולכן מה אומרת הנוסחה של פי? הנוסחה אומרת פי של 600 זה 600 כפול הגורמים הראשוניים 2, 3 ו-5. אז אני עושה 1 פחות 1 חלקי 2, 1 פחות 1 חלקי 3, 1 פחות 1 חלקי 5. טוב, זה סתם איזשהו מספר, אני אעשה אותו בראש בתקווה שאני לא טועה. זה חצי, 600 כפול חצי זה 300, זה שני שליש, 300 כפול שני שליש זה 200, זה 4 חמישיות, 200 כפול 4 חמישיות זה 160. אז אם אני לא טועה, יש כאן 160, וזה פי של 600, שזה די סתם מספר.
בואו נעשה איזשהו תרגיל של כמה חישוב של פים כאלה, חוץ מהדוגמה, שתכלס גם הדוגמה הייתה תרגיל. בא לכם לשמור את המילה תרגיל נקודותיים, זה גם סבבה. אז בואו נבחר קצת תרגילים על הפי הזאת. אז אוקיי, תרגיל חשבו את פי של 25, פי של 9 עצרת, ובואו נעשה גם דוגמה דומה למה שיש פה בדף, ואת פי של 2 בחזקת A כפול 3 בחזקת B כפול 6 בחזקת C. עד רק ש... מה זה המספרים A, B ו-C? אז שהם מספרים ש... מקיימים את הסדר הבא. כולם גדולים מאחד, אבל A הכי קטן, ואז B ואז C, שהוא דומה למה שיש פה בתרגיל של UG. אז פתרון, פתרון, פתרון. 25, אם אני רוצה לרשום אותו כמכפלת ראשונים, זה קל, זה 5 בריבוע, זה ייכנס לי אפילו בשורה אחת אם אני אצמיד אותו שמאלה, אז בואו נעשה את זה. נצמיד אותו שמאלה. אז 25 זה 5 בריבוע, ולפי הנוסחה, פי של 25 זה המספר עצמו, 25 כפול 1 פחות 1 חלקי. הראשוני זה 4 חמישיות, 4 חמישיות כפול 25 אמור לצאת פה 20. תשע עצרת זה יותר מעניין, בואו נשאר אותו מפורשות. 1 כפול 2 כפול 3 כפול 4 כפול 5 כפול 6 כפול 7 כפול 8 כפול 9. בואו נפרק, מה שאפשר לפרק פה למכפלת ראשוניים, יש כאן 1, טוב, אני לא רשום כפול 1, נכון? אני חושב שאנחנו יכולים להתגבר על הכפול 1 הזה, לא צריך לרשום 1 כפול משהו. אז 2 כפול 3 כפול 4 זה 2 כפול 2 כפול 5, שהוא ראשוני זה טוב, 6 זה 2 כפול 3, 7 זה ראשוני זה סבבה, 8 זה 3 פעמים 2, ו-9 זה פעמיים 3. בואו נספור, ואני מקווה שאני לא טועה כמה יש פה מכל דבר. אז 2 מופיע פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 פעמים, 2 בחזקת 7 כפול 3 מופיע פה 1, 2, 3, 4, 4 פעמים, 3 בחזקת 4, 5 מופיע פעם אחת ו-7 מופיע פעם אחת, ולכן לפי הנוסחה למה שווה פי של 9 עצרת, ל-9 עצרת כפול 1 פחות 1 חלקי 2, 1 פחות 1 חלקי 3, 1 פחות 1 חלקי 5 ו-1 פחות 1 חלקי 7. למה זה שווה? איזשהו סתם מספר. בואו נמחק, אני לא אעשה את זה בראש, ואני אגיד את זה בוולפרם. אולי אתם תעשו את זה בוולפרם בעצמכם או במחשבון, תראו בדיוק למה המספר הזה שווה. אולי אני אעשה את זה בלי המחשבון. אז יש כאן 2 כפול 3 כפול 4 כפול 5 כפול 6 כפול 7 כפול 8 כפול 9 כפול חצי כפול 2 שליש כפול 4 חמישיות כפול 6 שביעיות. טוב, אז ה-2 פה הולך עם ה-2, וה-3 עם ה-3, וה-5 עם ה-5, וה-7 עם ה-7. ומה שיש לנו כאן בעצם זה 4 כפול 6 כפול 8 כפול 9 כפול 2 כפול 4 כפול 6. אז זה מספר גדול. בסדר? כמה בדיוק? אני לא יודע. אתם רוצים עליי תשובה סופית, אז בואו בכל זאת נקליד. ונראה לי כבר פחות קריטי. אני חושב שאני עובד מאוד לאט. טוב, אז בואו, תיאשתי, אני הולך הכל לו שהוא יפתח את הוולפרם. כמה שזה לא שווה, זו התשובה לגבי 9 עצרת. ואחרון חביב, זה המספר הזה, 2A3B6C. אז אני צריך לפרק אותו לראשוניים. 2 ו-3 זה כבר נחמד, הבעיה היא זה עם 6, נכון? שזה בעצם 2 כפול 3, ואז זה אפשר לפרק ל... 2
2 בחזקת C 3C, ולפי חוק החזקות אפשר לסדר את זה ל-2 בחזקת A ועוד C, נכון, מכפלה של חזקות, אם יש לה את אותו בסיס אפשר בעצם לחבר את המעריכים, כפול 3 בחזקת אותו דבר B ועוד C. זה כבר פירוק לראשוניים, מה שחשוב זה הבסיס שיהיה ראשוני, לא להתפחד ולהתבהל מהחזקה, מהמעריך אם היא מוזרה. מפה לשם זה אומר שלמה שווה ה-Fi שווה למספר עצמו, 2 בחזקת A כפול 3 בחזקת B כפול 6 בחזקת C כפול 1 פחות 1 חלקי 2, 1 פחות 1 חלקי 3. מפה לשם יש לנו 2 בחזקת A כפול 3 בחזקת B כפול 6 בחזקת C כפול, פה יש לי חצי ושני שליש, ובואו נעשה את כמה פעולות אלגבריות במכה כדי שנוכל לסיים כאן את התרגיל הזה. זה בסך הכל שליש, ואז אם אני עושה 3 בחזקת B כפול שליש, החזקה יורדת ב-1, וזה בעצם 2 בחזקת A כפול 3 בחזקת P פחות 1 כפול 6 בחזקת C, שוב כולי תקווה שאיפשהו לא התבלבלתי. טוב, אני רוצה לדבר גם קצת על התכונות מעבר לעולה, לא עולה כמו שאמרנו קודם, של פונקציית אוילר. דברים מעט בסיסיים, בעצם יש תכונה אחת, אני אפילו לא רוצה לרשום אותה, שאומרת שאם מספרים הם זרים אז פונקציית אוילר היא פונקציה כפלית, כלומר פי של mn זה פי של m כפול פי של m. בואו אולי רק נרשום את המשפט הזה, לא יודע אם זה כזה יעזור בתרגילים, אבל בכל זאת נזכור את זה שיהיה. אז הערה, אם ה-GCD של M ו-N זה 1, אז פי של M כפול N זה פי של M כפול פי של N. בסדר? בואו נעשה אז איזשהו תרגיל פה מהדף תרגול. נניח למשל את 4, בסדר? תרגיל, ככה זה גם אם הנוסחה עובד, אבל עדיין, נראה את זה כמו שצריך, שוב לא קשור כך להערה, אבל כל זה שהערה תהיה פה. אז תרגיל, הוכיחו שמתקיים פי של n בחזקת m שווה n בחזקת m פחות 1 כפול פי של n, זה מה שרשום פה, כן? כאשר n ו-m, טוב, מספרים טבעיים, כן, 1 קטן מ-m ו-n ושניהם כמובן טילים. אז אנחנו יכולים, כדי לחשב את פי, אנחנו צריכים, לא רק יכולים, לרשום את n כמכפלה של גורמים ראשוניים. אז נרשום את n כמכפלת מספרים ראשוניים. אני לא יודע מי זה n, כן? זה לא איזשהו משהו ספציפי, אלא כמו שרשמתי קודם, p1 בחזקת k1, p2, זו פי של n, וזה n, מכפלה של ראשונים. מצד שני, מה זה n בחזקת m? זה לקחת את המכפלה הזאת, ולהעלות אותה בחזקת m. נכון, אז אולי לא טוב שמחלתי פה את האות m, כי כבר השתמשו בתרגיל, עכשיו שמתי לב, אז בואו אני מחליף פה את האות m באות אחרת, t. לא חסרות אותיות באלף בית הלטיני, ואם הן נגמרות, תמיד אפשר לעבור לאלף בית היווני, עם אלפא בטא והחברות, אז pt, kt, כל זה בחזקת m. מה אומרים חוקי חזקות? כל חזקה וחזקה פה תכפיל ב-m. אז p1 בחזקת mk1 כפול כפול כפול, pt בחזקת mkt. עכשיו, כשנחשב את פי של n בחזקת m, לא אכפת לה מהמעריכים, נכון? מה שאכפת, כמו שכבר הבנו, זה רק
בסיסים של הגורמים הראשונים, ולכן זה המספר עצמו n בחזקת m כפול 1 פחות 1 חלקי הראשוני הראשון כפול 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 1 פחות 1 חלקי הראשוני האחרון. עכשיו מה? אני רוצה להגיע מפי של n בחזקת m לפי של n. מה זה פי של n? n כפול המכפלה שזאתי של הראשונים במכנה, ופה יש לי n בחזקת m. אז לפי חוקי חזקות, במקום n בחזקת m, בואו פשוט נרשום n בחזקת m פחות 1 כפול n כפול המכפלה של הגורמים הראשונים במכנה. ועכשיו מה שיש לי פה, כל ה-n כפול המכפלה המוזרה הזאת, זה פי של n, נכון? כמו שרשום לי כאן. ואז בסך הכל מה קיבלתי? קיבלתי שבאמת פי של n בחזקת m שווה n בחזקת m פחות 1 כפול פי של n. קיבלתי מה שרציתי, מילה לסיכום, כאן נדרש. בואו נעשות רגיל אחד אחרון על הפי, גם אבל כזה יותר תיאורטי ולא חישוב טכני, ואז נוכל מבחינתי לסיים את התרגול הזה. יהיה לנו עוד כיף לעשות במאה הבאות, לא לדאוג. אז טאטאטאטאטאטאם, תרגיל. הוכיחו ש פי של 2m שווה פי של m עם m אי זוגי, כלומר אם זה אי זוגי ה-m שלי, 3, 19, משהו כזה, אני מכפיל ב-2, זה אותו פי, ואם הוא זוגי, אז ה-2 יוצא החוצה, כלומר זה 2 כפול פי של m עם m זוגי. בואו נתחיל במקרה ש-m הוא זוגי, או אי זוגי, זה מה שאני אפשר, נתחיל באי זוגי, אז אם m אי זוגי, כשאני רשום את m כמכפלת ראשוניים, 2 לא נמצא במכפלה הזאת, נכון? כי הוא מספר אי זוגי, 2 לא מחלק אותו, 2 לא נמצא במכפלה. כן, m שווה איזשהו p1 בחזקת k1 כפול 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 איזשהו pt בחזקת kt, פה גם מראש לקחתי t, m גם ממש רשום לי כאן במכפלה שלנו. שוב, כמו שאמרנו, בעצם כל הראשונים p1 וכן הלאה עד pt כולם שונים מ2, כי הוא אי זוגי, ולכן כשאני רוצה לרשום את 2m ולחשב את הפי שלו, זה 2 בחזקת 1, זה ראשוני חדש, כפול p1 בחזקת k1 כפול pt בחזקת kt. ובואו נחשב את פי של 2 בחזקת m, אז זה המספר עצמו, 2 בחזקת m כפול המכפלה של הראשונים, 1 פחות 1 חלקי 2, 1 פחות 1 חלקי פי 1 וכן הלאה וכן הלאה, 1 פחות 1 חלקי פי טי. לפי הנוסחה, אני מקווה שרואים את זה טוב, שזה מרוך פה בצד של הלוח. עכשיו מה? יש לי מצד שמאל 2, נכון? 2 כפול m כפול, ופה באמצע יש לי 1 פחות חצי, שזה חצי. ה-2 וה-1 פחות חצי מצמצמים זה את זה, בואו נרשום את זה, ואז גם נרשום ממה אנחנו נשארים אחרי שהם מצמצמים. אז 2 ו-1 פחות חצי מצמצמים זה את זה, ונשאר עם פי של 2m שווה ל-m כפול שאר הראשונים, כן, מה שלא יצמצם, m כפול 1 פחות 1 חלקי פי 1 עד 1 פחות 1 חלקי פי t, אבל לפי הנוסחה זו בדיוק פי של m.
נכון? זה לפי הנוסחה. ובאמת, אם M הוא אי זוגי, מה שאפשר לנו לטעון ש2 הוא חדש ברשימה, פי של 2M שווה לפי של M. מצד שני, מה קורה אם M הוא מלכתחילה זוגי? מצד שני, אם M זוגי, 2 כן מופיע במכפלה הזאת כגורם בבסיס, כלומר אפשר לרשום ש-M זה מראש 2 בחזקת K כפול K1 אפילו אם רוצים עד PT בחזקת KT, כן? כלומר הראשוני הראשון במכפלה זה 2, אם הוא זוגי הוא כן מתחלק ב-2, כמו שסידרנו, אני שם אותו משמאל שקטן וחי קטן יהיה משמאל. ולכן מה יקרה עכשיו כשנחשב את פי של M, של שני M, סליחה, זה מה שאנחנו צריכים לחשב. תקשיבו, אני הולך לראות בכלב הזה, זה יום אחד, אבל בונה על זה שגמר הסגר, גמר הסגר, כל הכלבים הסרחים בשכונה פה, אני אוהב כלבים, אבל אני אוהב את הרעש שהם עושים. בכל מקרה, יש לנו פה 2M כפול 1 פחות 1 חלקי, 1 פחות 1 חלקי מה? אז 1 פחות 1 חלקי 2, שזה הראשוני הראשון פה, וכל השאר, נכון? פי 2 נגיד שבאחריו, פה אפילו לא תחתי לרשום אותו, וכן הלאה וכן הלאה, עד 1 פחות 1 חלקי PT. אבל עכשיו גם הגורם הזה הוא חלק מהנוסחה של פי של M, כי עכשיו 2 הוא גורם של M. כל זה זה פי של M, לפי הנוסחה שלנו, 1 פחות 1 חלקי, 2 הפעם כן נכנס לעסק, כי הוא אחד מהראשונים, פה הוא לא נכנס, לכן פה צמצמתי אותו עם ה-2 בחוץ, פה הוא כן נכנס, אז אני לא מצמצם אותו ב-2 בחוץ, ואני אקבל בו בסך הכל פעמיים פי של M, ואז באמת פי של 2M שווה ל-2 פי של M, מילה לסיכום, כאן נדרש.